נוער בסערה הוא שם ספרו של אריה. עודת מדברת על מערבולת פראית. נדמה לי שבשם הספר כיוון אריה, כמו שכיוונה עודת, להיבט המיוחד שבתנועות הנוער הציוני בכלל ובמרוקו בפרט, ההיבט של הסערה העוקרת. מעבר לחידוש החשוב בספרו, אריה מבטיח לתת פשוט היסטוריה בסיסית של התנועות, והוא אכן מקיים. הוא מתבסס על ארכיון, בעיקר על ארכיונים של מחלקות הסוכנות השונות, והוא מצליח לתת גרסה מתועדת על כל, על שליחי כל תנועה, זהותם, פעילותם, הדוחות שלהם. הוא נשען גם על הארכיון הדיפלומטי הצרפתי בנאנט, ועל הארכיון האישי שלו. הוא מביא לא מעט מקורות חדשים שלא נוצלו על ידי קודמיו. כל תנועה זוכה לדיון והתמונה מתקבלת בהירה. בין התנועות החלוציות, השמאליות היו הבולטות בשטח. דרור פתה לשכבות העממיות והייתה רוב הזמן הגדולה ביותר. אני צודק, אריה? קראתי טוב. הבונים נטתה לפעול בקרב הנוער הלומד והייתה אליטיסטית יותר, והשומר הצעיר פיגרה אחרי שתי אלה. ההגמוניה הפועלית הסוציאליסטית במדינת ישראל הצעירה השתקפה בשלוחות שלה בחוץ לארץ, והתנועות החלוציות האחרות התקשו יותר לקיים במרוקו פעילות רציפה ואקטיבית. זה היה המצב של בני עקיבא, למשל, למרות שהיו לה סיכויים טובים להצליח בנוף המקומי. וביתר ספק... ודר ספק אם התקיימה בכלל פרק לפני עצמו הוא גורל התנועות אחרי העצמאות אחרי 1956 תחת עתו של אריה מצטיירת התנופה הראשונה שקיבלה אז הדש הדש בניצוחו של גדש מתחזק ומאיים בשלב מסוים אף לבלוע את שרידי התנועות החלוציות. אבל אז מתבסס המוסד. אז נכנס המוסד לתמונה, המסגרת, מאיר נפו. ותחת ניצוחה של המסגרת מתרחש, רבותיי, דבר מיוחד במינו, איחוד של הזרמים הציוניים. דבר שלא היה לו כל סיכוי להתקיים בתקופה הצרפתית. אנשי התנועות השונות מרכיבים חוליות בעלות תפקיד מוגדר בתוכניות ההגנה העצמית, ובעיקר במבצעי העלייה של מרוקו, של יהודי מרוקו. וכשמבשילה השעה, גם ארגונו של גדש משתף עמם פעולה. כך מילאו תנועות הנוער תפקיד מפתח בהכשרת הקרקע לגל העלייה הגדול בשנים 1961-64 וביצועו. רבותיי, אני לא יודע כמה אתם יודעים, הגל הגדול של יהודי מרוקו היה רק בשנות ה-60, כ-100,000 יהודים, בשעה שכל יתר יהודי ארצות ערב כבר היו מזמן בארץ. והסיבות לכך הן מורכבות ומעניינות מאוד. עכשיו אני חוזר לעניין של היסטוריונים וגיבורי מעשייה, אני מסיים כבר. פעם שכבר הימים הייתה הפרדה גמורה בין איש המעשה לכותב ההיסטוריה. דוד המלך לא כתב את ההיסטוריה שלו, וגם שלמה בנו חיבר אמנם את שיר השירים, כך קבעו חז"ל, אבל לא את ספר מלכים. ההפרדה הזאת נמשכה מאות בשנים, ורק בתקופת הרנסנס, בסביבות המאה ה-15-16, התחילו אנשי מעשה לכתוב את ההיסטוריה של עצמם. כל מיני שרים, כל מיני גנרלים. בדרך כלל הגורם היה שהשלטונות, המלך, הסירו את חסדם. פיתרו אותם, גירשו אותם, לפעמים תבעו אותם לדין. ולכן הזיכרונות, ספרי זיכרונו, הזיכרונות הראשונים נראו כמו כתב הגנה בבית משפט. והמאפיין הזה שמי שכותב זיכרונות בעצם יש לו איזשהו צורך עמוק להתגונן שהוא נמצא באיזושהי התקפה נמצא כמעט תמיד בספרי הזיכרונות של אנשי מעשה
מפקידים זוטרים ועד ראשי מדינות, נשיאים ומלכים. והנה את המאפיין הזה, לא מצאתי בספרו של אריה. הרהורים כן, אפילו הרהורי חרטה, אבל לא התגוננות. וזה מלמד אריה שלא כתבת ספר זיכרונות, כתבת משהו אחר. הצירוף איש מעשה, גיבור האירועים שכותב היסטוריה נחשב מסוכן, מועד להיות לא אובייקטיבי מטבעו, ממהותו. אריה, איש המעשה, בחר ללכת בדרך מסוכנת זו, והוא צלח אותה. הוא הצליח במקום שרבים אחרים כשלו. בפני צירוף כזה, איש מעשה וחוקר של ממש, יש להוריד את הכובע. תודה לך. תודה רבה, ירון. ואתה, השיר שעריות של החיים בביצוע להקת מפגשים ברכס הנוער הלאומי. לתנועות האלה קצת קשה יותר לפעול. אז אל תיפול רוחכם. היה ביתר במורוקו, אני לפחות שאני מסתובבת ככה ברחבי הארץ ורואים אותי מחולצה, אז הרבה אנשים ככה מבוגרים, ותיקים, אומרים לי, אני הייתי כאן ואני הייתי כאן, אז גם זה היה. אז ביתר בשנת 1923, לפני 90 שנה, במפגש עם סטודנטים יהודים בריגה, עם זאב ז'בוטינסקי, הוקמה. השומר הצעיר בשנת 1913, לפני 100 שנה, הוקם בגליציה. יש כאן את הנוער העובד בשנת 24 בישראל, ואני מניחה שממשיכי הדרך של תנועת דרור, שהוקמה עוד לפני כן באירופה. יש כאן את החבר'ה של הצופים שהוקמו כאן, הצופים העבריים שהוקמו בישראל ב-1919, וצופים שפעלו באמת במרוקו ובכלל בכל העולם, הוקם בעולם לפני כן ופעלו גם במרוקו. זאת אומרת, התנועות הנוער הציוניות פעלו ככה לפני עשרות שנים. התנועות האלו ואחרות נוצרו לתוך המציאות של עולם בתהליכי שינוי. טיוס, איור ופריחה של אידיאולוגיות שונות כסוציאליזם, פשיזם, ליברליזם, לאומיות. התנועות כתנועות נוער יהודיות ציוניות אימצו לעצמם מצד אחד מבנה ארגוני מסודר ושיטה חינוכית מתנועת הצופים שהוקמה שנים קודם לכם באנגליה, ומצד שני את הרעיון המרד בעולם המבוגרים ובערכיו ליצירת חברה אידיאלית או יצירת מה שאנחנו אומרים בביתר, מה שאמר ז'בוטינסקי, יצירה של היהודי הנורמלי. כך ז'בוטינסקי הגדיר בעצם את תפקידה של ביתר. כל תנועה ראתה את דמותה של המדינה שתקום על פי האידיאולוגיה שהנחתה אותה, כשהמשותף לכולם הרעיון והחזון הלאומי הציוני. רבבות צעירים ברחבי העולם היהודי באירופה התמסרו לרעיון הציוני בכל מאודם, נשמתם וכוחם, ודבקו ברעיון של גאולת העם והארץ. את הלך נפשם הטיב לבטא מנחם בגין, ראש הממשלה השישי של מדינת ישראל, וממנהיגיה הצעירים של תנועת ביתר בפולין, שסיפר שכאשר חפצנו להביע את רחשי ליבנו לנערה צעירה, אמרנו לה שאנחנו אוהבים אותה כמעט כמו את ארץ ישראל. את תולדות התנועות באירופה והמשך פועלם בישראל, במרידות בגטאות, בפלוגות הגיוס, בחוות ההכשרה, במחתרות בדרך לכינון המדינה ובהתיישבות, אנחנו לומדים, מספרים ומחנכים דורות של חניכים. אך זה לא כל הסיפור במלואו. לצד ההצלחה באירופה, הציונות השתרשה גם בליבותיהם של צעירים וצעירות בקהילות ישראל בצפון אפריקה. רחוקים מפרעות הדמים ורדיפות אנטישמיות. רחוקים מהתמורות שהתרחשו בעולם היהודי כגון החסידות והמתנגדים. רחוקים מהתבוללות. רחוקים מהמנהיגות הכריזמטית שנצמחה באירופה, בקרב יהדות אירופה. ובכל זאת קמה תנועה לאומית אדירה בצפון אפריקה. תנועה ציונית המגיעה ממעמקי הנפש מתוך זהותם היהודית. יש שקראו לה ציונות, ציונות אינטואטיבית. כחניכה בתנועה ציונית שחרתה על דגלה את ההגשמה הציונית כעלייה לארץ וככיבוץ גלויות,
ולאורך שנותיה פעלו ולחמו זה לצד זה יוצאי רבת וורשה, צאנה וריגה, שקשרו גורלם בחייהם ובמותם כברזני ופיינשטיין. חשוב ללמוד ולספר סיפורים של הקהילות היהודיות האלה, סיפור פועלם, עלייתם, עולמם ותרבותם. לספר את הסיפור הציוני במלואו. הנוער באותו סיפור, ובעיקר הנוער החבר בתנועות נוער, כמו חבריו בישראל ובאירופה, ראה עצמו כחלוץ לפני המחנה. בפעילות של סמינרים, מחנות, טיולים, לימוד עברית, הכשירו את הלבבות לקראת שיבת ציון, בפעילות שנעשתה באופן מחתרתי למחצה, בזמן השלטון הצרפתי, והמחתרתי לאחר עליית השלטון הערבי המוסלמי. היום, כתנועות נוער שפועלות בארץ וגם בעולם היהודי, כל תנועה עם מדעה וסמליה, באופן גלוי וללא פחד, לפעמים עולה בנו ככה הערעור שאולי תפקידנו ההיסטורי הסתיים מזמן. מדינה כבר הקימו, מה נשאר לנו כתנועת נוער, כחניכים בתנועת נוער לעשות? אך לכל תנועת נוער, כל אחת על פי דרכה אידיאולוגית, ישנה שאיפה ליצור מדינת מופת בארץ. אצלנו בביתר קוראים לזה ציונות רוממה. צירת תרבות לאומית שתאציל מהודה על כל העולם ככתוב.